שלום לכם, הגעתם לגיבורי העל. אנחנו מנחה שהולך לשחק. כאן מנחה, יאללה. שב פה כבר. יש לי רק שאלה אחת, למה אני לא משחק? אני יותר טוב ממנו. זה סתם רמז. תעביר את זה כבר. איך מעבירים? A ו-Y. יפה. פעם ראשונה שהוא משחק. אז עכשיו אנחנו עושים גיים, סטארט, יותר נכון, כי אני יודע יותר ממנו באנגלית. עובדה, הוא לא ידע מה זה סטארט. זה התחיל. אז מה זה גיים? התחיל. אז מה זה פליי? התחיל. מה זה סטארט? התחיל. לא נכון. נפלת. מה עושים? אוקיי, מה זה? פשוט תרביץ לכל מה שאתה רואה. אוקיי. זה דומה ל-GTA. אוקיי. נו באמת, זה חייב להיות כל היום. זה לא כל היום, זה רק 5 דקות. אז זה חצי מהיום. אז תן לי לשבת פה. בא לי. אתה יורק לי על המסך. נו באמת, תעשה פאוז. זה כאילו, אתה מצלם את כל... ואני יושב עליך. לא, די, שם את. טוב. ואתה יכול להחליף אם אתה עושה וואי חזק. וואי כזה. הנה פה זה אנשים. ואתה לוחץ A כדי להחליף לאיש. בסדר? מה זה? זה להתגנב. מה זה? זה כלום. מה זה? זה מה שזה, זה לא רק השנייה. זה איך אני מחליף לאיש הזה? וואי. לא, לאיש הזה. נו. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה לכם צניחה חופשית. דן, תצלם שנייה. זה ככה. אני המאסטרו. מה? עכשיו זה לא כל הזמן ככה? לא, רק אני אראה להם צניחה חופשית. עכשיו נעשה פה צניחה חופשית, תתכוננו. רגע, הוא מחליף איש. דקה. דקה. אני רוצה איש שיש לו מצנח כדורי. אוקיי, הנה. צניחה חופשית. האמת זה קצת מפחיד, אל תנסו את זה בבית. כן, לא, אל תנסו. לא מומלץ, אתם תלחצו ותשברו את כל מה שיש לכם. ותמותו רוב הסיכויים. ואם אתם נוחתים על כדור גבינה ענקי, אז אל תגידו לי שזה לא קיים. יהיה לכם גם מזל קצת. קצת מזל, אפשר לשבור רגל. כן, משהו כזה. גם ראש. זה לא יפתן חתום. תקלו, מצליח כדורי. הופה. עכשיו שם את כך את המצלמה. קודם כל, אני מראה לצופים איך עושים את זה. רואים? יפה, יפה. עכשיו אנחנו נשיג איזה רכב, משהו יפה, כדאי לכם לראות. למה עכשיו אני עושה? רגע, אתה צופה בגאונות. רגע. הנה. זה איש האש. כן, זה ממש נחמד, רואים, הוא יכול להפוך לאיש האש. בלחיצה על בי. למי שיש את זה, אל תנסו את זה בבית להפוך לאיש האש, כי זה ממש כואב. בוא נגיד, אנחנו לא בני 18, אנחנו רק בני 8. 9. כמעט. אני בן 9, הוא בן 8.5. נכון מאוד, אתה צודק ואתה מטומטם. די, סמי, עכשיו תורי. תן לי להציג משהו. אתה משחק כל... עוד שנייה תצפה. אתה צריך אוי, באסה. לא משנה.
אנחנו עולים למעלה ולמעלה ולמעלה. עד שמגיעים לסוף הטור. אוקיי, אני לא מבין בשביל מה עשיתי את זה. אז בוא נלך למשהו אחר. עכשיו תורי סמת. אני יודע, תכף תורך. אני סמת. די לעשות פאשלות. עוד שנייה. אתה יודע ששומעים אותה. לא, אני לא יודע. הוא טמבל. אתה! הוא טמבל! אוקיי, עכשיו אנחנו... נראה לי לא ציינתי כלום. תן לי לראות. לא, אתה עדיין מצלם. אוקיי, קורא. אז אנחנו נלך תחשבי, לא הגיעו את זה. עכשיו אנחנו נלך לטרקטור. איזה כיף! וואו, ענף! אוי, אוי לא, אוי לא, אני הולך ליפול. אני מפחד, יש לי פחד. די, תן לי, תגידו לו, תן לי, תן לי, תן לי. הנה, אתם רואים ספיידרמן. וואו! יואו, איזה משחק טוב זה. כולם יודעים שזה המשחק הכי טוב שיש. זה יותר טוב מ-Call of Duty ו-GTA. תאמינו לי, לא כדאי לשחק ב-GTA. מי שקטן כמו כמונו וכמוני, זה מומלץ מאוד. זה מחנך, זה גם לומד קצת להרביץ ולתת בעיטות. מי? GTA? כן, מאוד חינוכי. מאוד מאוד. מומלץ לנסות את זה בבית, סתם. צחקתי, נראה לכם. זה מנומס מאוד. אתם ילדים קטנים. אנחנו גדולים. אתם עוד קטנים. אתה מגמגם. אני יודע. אני אוהב לגמגם. כמו ילד מהכיתה שלך. אביב. אני יודע, שעזב את הבית ספר. באמת? למה הוא עזב? כי הוא עבר דירה. נוסמת. קוראים לו סמת הדביל. לא קוראים לי סם את הדביל, קוראים לו דן הדביל סליחה. קוראים לי דן ולא סמת. כאילו איתי, אבל כולם קוראים לו סמת. נוסמת. רגע. צפה בגאונות בשקט. די, תן לשחק. עכשיו צחק. אוקיי, אנחנו חזרנו. למרות ששידרנו כל הזמן. הרכב שלי. נוסעים פה. איפה? ביי? לא פה. כן, ביי. גם ביי. לא לנסות לעשות תאונות בבית שלך. אני רומס את האוטו. תקע בו כבר! תקע בו, מה אתה דביל? אפשר לדרוס אנשים כמה שרוצים. זה לא עולה אפילו שקל. יאללה, עושים בלאגן בשכונה. בלונקר. לא, אני חייב להרוג את האיש הזה, הוא מניאק, נכון? סמת? מה אתה מקלל? זה באמצע סרטון. רק בהתחלה מותר. חבל שעשית את זה בהתחלה. מה? אכלת אותה, לקלל. יש לי שלום זה וישום הזה? זה רק החלק הראשון. עכשיו בואו נצא מהרכב. אוקיי, אנחנו סיימנו להיום. לא. אוקיי, עוד 2 דקות. מה זה? חוש העכביש. שהוא עושה? מה הוא עושה? שיש סימנים כחולים. מה זה? מה אני? זה פיטר פארקר, מה שכחת? תפעיל את המכשיר הזה. בעיות ספיידר. פה נהיה ענק הירוק. תפעיל כבר את המכשיר. איזה מכשיר? שיש שם, לידך. איפה? אתה רוצה שאני אפעיל לך? איך מפעילים? בבי, אבל לא עם הענק הירוק. לא, זה טוב, חזק. לא רוצים. תפעיל כבר את המכשיר. איזה מכשיר?
תן לי. לא רוצה. רגע, אני בודק כמה דקות. טוב, אנחנו סיימנו להיום. אז יאללה ביי.